כן, אפילו, כן, זה שם מעורר עניינים. גם בגלל המשמעות שלו בעברית, וגם בייחוד בגלל הקשר שלו לשם ערבי. אז גם בחליל יש, זה ברור שהשורש הזה זה חלל. אז תלוי איך מסתכלים על זה, חלל יכול להיות ספייס, שזה מדהים כאילו, וגם יכול, זה חלל מישהו שנהרג. זאת אומרת, אם החלל מציין את עצמו, ואז הוא ספייס, או הוא מציין את מה שעוטף אותו, לפעמים. וגם היו לזה קונוטציה של הטרדה. וזה משהו מטריד, חליל, זה חלל שיצחוק עליו, אז למה לא פסנתר? דווקא לא בכיוון הערבי. דווקא על הכלי הזה, על הכלי נגינה. חליל אהב את השם שלו, אבל למשל, בשנים האחרונות, נגיד באיזשהו שלב הוא למד ברימון. אז כשהוא היה צריך לזכור דירה, אז הוא קרא לעצמו דוד, ואפילו פעם אחת דיוויד. כי הוא פחד שלא יתנו לו לזכור דירה, כי זה נראה להם מוזר. זה היה מוזר לאנשים, נגיד שם באזור, במורשה, בהרבה תימנים וכזה, שם הוא שכר. אז יגידו, מה זה... כאילו יש הרבה קופצים על 100 דירות, אז יעדיפו, זה מוזר כזה, נגיד. זה סיבה אחת, אבל יכול להיות שיש עוד סיבות יותר עמוקות. אני זוכר שמתי לי הייתה בעיה עם זה. שהוא גדל בראש פינה, ואז עברנו את תל אביב. ואז פעם הוא עבר איזה רחוב ורציתי לקרוא לו מרחוק, או היה גם איזה מקרה בבנק, וצעקתי חליל, עצרתי כזה. תראה, אצל ילד, בכלל ילד, השאלה אם להיות יוצא דופן זה טוב לו או לא טוב לו. אני חושב שלא טוב לו. אפילו שילדים נורא רוצים את זה. למשל, כל הילדים רוצים להיות כוכבי טלוויזיה, או משהו. כמעט כולם. אבל הם לא מבינים את המחיר שזה. במקרה, חליל שלי הבין את המחיר שזה, והוא לא נהנה מזה. שזה מחיר. וילדים לא אוהבים להיות יוצא דופן. הם רוצים להצטיין, אבל בתוך הדופן, הם לא רוצים לצאת ממנה. ברגע שהם יוצאים מהמסגרת, אז ההרגשה היא לא טובה. וגם היא יכולה לגרום למישהו או ללגלג, או מישהו שיחשוב שמלגלגים עליו בגלל משהו. שהוא יחשוב רק. למשל חליל, למרות הגל אחרי הקלרה הקדושה, שהיה גל כזה מטורף של הערצה ושל מכתבים וטלפונים ומבנות ומזה וזה, הוא היה בטוח שצוחקים עליו. אני חושב שזה היה ההבדל של כמה ימים. כי זה עורר, אמרו חליל וכליל, וזה עורר, ואני לא בטוח שזה לא עורר אצלי, אצל חליל, אתה יודע שבדברים האלו יש השפעות. בגלל זה, נגיד, בצהל לא מפרסמים על התאבדויות ודברים כאלו. אחד משפיע על השני בנושא הזה, בוודאות. זה לא נראה לי או משהו כזה, בוודאות. אני בפירוש בשבועיים האלו הראשונים, שזה, אני ישבתי עם אבא של הילד של חליל ואמרתי לו, תחשוב טוב טוב על השם הזה. לקחתי את השם בתור הדבר המשותף, או סיבה, או... אני לא לוקח את זה. אני אומר שדברים יש השפעה, אבל לפעמים יש השפעה מינורית, לפעמים
לא השפעה הכי חשובה, כאילו, מה שעיצב אותך זה לאו דווקא השם שלך. גם. אבל גם.